בוא במציע דף למד ג', אנחנו מתחילים במשנה. עבידתו ועבידת אביו. יש לפניו שתי עבידות, שלו ושל אביו. עבידתו קודמת. עבידתו ועבידת רבו, שלו קודם. עבידת אביו ועבידת רבו, של רבו קודמת. למה? שאביו הביאו לחיי העולם הזה, ורבו של עבדו חוכמה מביאו לחיי העולם הבא. ואם אביו חכם, של אביו קודמת. היה אביו ורבו נוסעין מסוי. מניח את של רבו, ואחר כך מניח את של אביו. כנה, היה אביו ורבו בבית השבי. פודה את רבו ואחר כך פודה את אביו. ואם אביו חכם, פודה את אביו ואחר כך פודה את רבו. שואת אמרה מינוע נמילה שהעבידה שלו קודמת לשל אביו ושל רבו. אמר רבי יהודה אמר רב אמר קרוא אפס כי לא יהיה בחייביון. שלך קודם לשל כל אדם. ואומר רבי יהודה אמר רב כל המקיים בעצמו כך. סוף בא לידי כך. בא לומר ככה. כל מי שדקדקה. וכל הזמן שומר בעצמו שהוא לא יהיה אביון ולא עוזר לאחרים. בסוף הוא נופל בזה. לא צריך להיות יותר מדי קפדן. מה שאומר, יש לאדם להיכנס לפנים משורת הדין, ולא לדקדק שלי קודם, אם לא בהפסד מוכיח. אם תמיד מדקדק, פורק מעליו עול גמילות חסדים וצדקה, וסוף שיצטרך לבריאות. היה אבי ורבו נוסעין מסוי וכולי, תונו רבונו. רבו שאמרו, מה זה רבו? רבו שלימדו חוכמה, ולא רבו שלימדו מקרא ומשנה. דברי רב מהם, מה זה חוכמה? אז רש"י אומר, סברת טעמי המשנה. ולהבין שלא יהיו סותרות זו את זו, וטעמי איסור, והיתר, והחיוב והפטור, וזה, והוא נקרא גמרא. רבי יהודה אומר כל שרוב חוכמתו אימנו. לא משנה אם יקרא, אם משנה, אם גמרא. רבי יוסי אומר אפילו לא העיר ענב אלא במשנה אחת, זהו רבו. אומר רובה, כגון רב סחורה, דאסברן, רב סחורה הסביר לי פירוש במושג, זוהמה ליסטרון, זה מושג במשניות בכלים. אז רש"י מבאר שזוהמה ליסטרון זה כלי כזה שהוא, זה כמו כף כזה, שפותחים את הגדרה, עם הכף מסלקים את הזוהמה של הגדרה. שמואל קרא מני עלי האומר הבונון דאסברי, אחד יורד לעמת השכי ואחד פותח קיבה. יש משנה בתומי. שכתוב שם אחד יורד לעמת השכי, ואחד פותח קיבה. שמואל לא ידע פירוש, והיה שם אחד מהרבנים שהסביר לו פירוש בזה. כשהוא נפטר, שמואל קרא עליו את הבגדים. מה זה שם? שם עוסקים בפתח שבין האולם להיכל בפנים, בבית המקדש. הפתח הזה, היו לו שני פשפשים קטנים. אחד מצפון, לא, ואחד דרום לא. את הפשפש הדרומי אף פעם לא היו פתחים. זה פתח לשכינה. והפתח הצפוני, כל פעם שהיו רוצים להיכנס אל תוך הבית, אז אל תוך ההיכל, כל בוקר שהיו פותחים את השערים של ההיכל, אז לא היו פותחים ישר את הפתח של ההיכל, הוא נפתח רק מבפנים. אז מה היו עושים? היו נכנסים בפשפש הזה, שמצד צפון, נכנסים אליו, ואז היו שם שני שערים. שער אחד הוא יורד לעמת השכי. הוא היה צריך להכניס את היד שלו, הכהן, עד לעומק, עד שהוא מגיע לבית השכי, ואז הוא יכול היה לפתוח את הדלת. אחר כך בפתח הבא, שיוצא מן התיל תוך ההיכל, זהו היה פותח כיוון. רש"י אומר, פותח אותו כרגיל, בצורה רגילה של פתח. ואז היה נכנס פנימה ופותח את השערים, את השער הגדול מבפנים. אומר אולי, תלמידי חכמים שבבבל עומדים זה מפני זה וקוראים זה על זה, היות והם לומדים יחד בבית המדרש, והם תמיד לומדים אחד מהשני הלכות. ולעניין הוועידה, במקום אביו, מי זה נקרא רבו שיותר חשוב מאביו? אינן חוזרים אלא לרבו מובהק. קבעי מיני רב חסדא מרב הונא. תלמיד וצריך לו רבו מאי. האם גם הוא אבידת רבו קודמת לאבידת אביו? אז רב הונא חשב שרב חסדא מתכוון על עצמו שהוא תלמיד של רב הונא שרבו צריך לו. אמר לו חסדא לא צריך נלך. צריכת לי. עד 40 שנים אתה צריך לי. יקפדה הדודה ולא יעילה לגבי הדודה. יתיב רב חסדא 40 תעניות משום דחלש דעתי דרב הונא.
יתיב רבונה הבאים תעניתה, משום דחש די לרב חסדה. איתמה רבי צור בר יוסף אמר רבי יוחנון הלכה כרב יהודה, שצריך שיהיה רוב חוכמתו ממנו. רב אחי בר רבונה אמר רב שישס הלכה כרב יוסי, שאפילו הלכה אחת. ומי אמר רבי יוחנן אחי, והרי אמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, ובמשנה שלנו כתוב רבו של עמדו חוכמה. אז לכאורה מה זה חוכמה? דווקא גמרא, כמו רב יהודה. עונה גמרא, לא, מהי חוכמה? רוב חוכמתו. זאת אומרת, לא כמו רבי מאיר, אלא כמו רב יהודה. תנו רבנו, העוסקים במקרא, מידה, לומדים תורה, זה משהו טוב. אבל ואינה מידה. זה לא משובח, המשנה והגמרא יפים יותר. רש"י אומר למה? מפני שתלויים בגרסה ומשתכחים. זה לא דבר שיש בכתב, אז אם אנשים לא ישננו, הם ישכחו. במשנה, מידה ונותנים עליה שכר. גמרא, אין לך מידה גדולה מזו, אומר רש"י, כי זה הפירוש של הדברים. אדם שלומד את הגמרא, אז הוא יודע איך להוציא הלכה מפה. ולעולם ורץ למשנה יותר מן הגמרא. אמרה הגוף הקשי, אמרת, בגמרא אין לך מידה גדולה מזו. ואחר כך אתה חוזר ואומר, הוא לעולם ורץ למשנה יותר מן הגמרא. אמר רבי יוחנן, בימי רבי נשנית משנה זו, שיותר טוב ללמוד גמרא. שבקו כולן ממתניתין ועזלו בתר גמרא. אז מה בסוף רבי פחד שלא ידעו את המשנה? הדר דרש לו, הוא לעולם ורץ למשנה יותר מן הגמרא. מהי דרוש? כדדריש רבי דבר אילאי. מהי דכתיב הגד לעמי פישם? ולבית יעקב חטאתם. הגד לעמי פשעם, אלו תלמידי חכמים, ששגגות נעשות להם כזדונות, היות והם אמורים לדעת את הטעמים של הדברים עד הסוף. כשתמיד חכם שוגג זה נחשב לו כמו זדון. איך הוא שכח? איך הוא לא שם לב כשהוא למד? הוא לא למד מספיק טוב. ולבית יעקב חטאתם, אלו עמי הארץ, שזדונות נעשות להם כשגגות. את הדרשה הזאת הם דרשו, והם אמרו שעדיף ללמוד גמרא. והיינו נתנן רבי יהודה אומר, וזהיר בתלמוד, ששגגת תלמוד עולה זדון. דרש רבי יהודה בר אלוהים, מה דכתיב שמו דבר השם החרדים אל דברו. אלו תלמידי חכמים. אמרו אחיכם, אלו בעלי מקרא. שונאיכם, אלו בעלי משנה, שהם שונאים את התלמידי חכמים. מנדיכם, אלו עמי הארץ. רש"י אומר, שתלמידי חכמים סנועים ומתועבים להם כנידה. שמא תאמר, אלה בעלי המקרא והמשנה ועמי הארץ, בטל פסק סברם ובטל סיכויה. עמוד לומר, מסיים הפסוק ביחס לעתיד לבוא, ונראה בשמחתכם. שמא תאמר, ישראל יבושו. עמוד לומר, לא, והם יבושו. עובדי כוכבים יבושו, וישראל כולם, הם ישמחו. הם נקראים ישראל. האדונה לא חילו מציאס בני נדו. המפקיד אצל חברו באימה או כלים. ונגנבו. או שעבדו. ובעיקרון, אם נגיד שמדובר פה, שומר חינם הזה הכי פשוט, הוא יכול להישבע ולהיפטר. אבל הוא לא רצה. שילם ולא רצה להישבע. שהרי אמרו שומר חינם נשבע ויוצא, והוא לא נשבע. אלא הוא שילם. ואחר כך מה קרה בסוף? נמצא הגנב, משלם תשלומי כפל. טבח ומחר, הגנב הזה משלם תשלומי 4 ו-5. למי הגנב הזה ישלם? למי משלם? למי שהפיקדון אצלו. היינו, זה ששילם, קנה את כל התשלומים. אבל מה קורה אם הוא נשבע ונהיה פטור ולא רצה לשלם? ואחר כך נמצא הגנה משלם תשלומי כפל, טבח ומחר משלם תשלומי דלת ואי, למי משלם? לבעל הפיקדון. שואלת הגמרא, אז מה העיקרון שכתוב כאן במשנה? שאם השומר משלם, הוא מקבל את הכפל. למה אני למתנה בהימה, ולמה אני למתנה כלי? צריך, דאיתנה בהימה ואמינה בהימה, הוא דמקנה לכפלם שום דנפיש, תירחה. יש פה הרבה תירחה לתרוח בבהימה, עליה יולה ועליה פוקו. אבל כלים דלא נפיש תירחיו, אם הוא לא מקנה לכפילה, במקרה כזה הוא לא מפרגן לו את הכפל. ואיתן הכלים אבי אמין הכלים, הוא דוקו מקנה לכפילה משום דולא נפיש כפלי. אבל בהימה לכי טבח ומחר אפשר להגיע לאופציה שמשלם ד' ו'. אז על דבר כזה הבעלים לא מוותר, אם הוא לא מקנה לכפילה צריך. זאת אומרת שמה אנחנו למדנו במשנה? שהשומר מקנה לבעלים את הכפל, את
תמורת זה שהוא נותן לו בצורה בטוחה את הכרם. מה תקיף לו רומי בר חומי? איך אפשר להקנות את הכפל? והאין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. ואפילו לרב מאיר שאמרנו שהוא סובר שאדם מקנה דבר שלא בא לעולם. רש"י מביא את הגמרא, שכשאדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שיתגייר. אז כל זה אומר את הגמרא, אנא מילי כגון פירות דקל, דאבידא דאתו. דברים שיכולים לבוא, יש כבר את הדקל בעולם, הפירות יכולים לבוא. הבן אדם נמצא בעולם, הוא יכול להתגייר. אבל אחא, מי אמר דמיגנבה? מראש כשהוא הפקיד אצלו. מי אמר שהפיקדון יגנב? ואם תצא לעולם אדם מגנבה, מי אמר דמשתכח גנב? ואם ישתכח גנב, מי אמר דמשלם? דיל ממועד, אולי הוא יודע לפני שהעדים יעידו שהוא גנב, הוא יהיה פטור מהכפל. אומר רובי, נעשה כאומר לו, כשהוא נותן לו את הבהמה לשמור, לי כשתגנב ותרצה ותשלמני, הרי פרתי קנויה לך מעכשיו. מה תקיף לו רב זעירה? אם הוא מקנה לו את הפרה מהזמן שהוא מפקיד אצלו את הבהמה, אפילו גזעותיה ובלדותיה נמי יהיו שלו. עלה מתניה חוץ מגזעותיה ובלדותיה. כל הבלדות שהבהמה ילדה עד שהיא נגנבה, שייכת לבעלים, למה? תגיד שהוא יקנה אותה לשומר. אלא אמר רב זעירה, נעשה כי אומר לו, חוץ מגזעותיה ובלדותיה. ומה היא פסקה? למה את זה הוא לא מקנה? והגמרא הסתומת דמילסה שבוך את דעושה מעלמה. שבח שיבוא משהו מבחוץ, נו, אבי דיניש דמקנה. אבל שבוך את זה מגופו, שהיא בעצמה תביא ולדות וגזעות, לא אבי דיניש דמקנה. היא כדאמרו אמר רובה, נעשה כי אומר לו, לכשתגנב ותרצה ותשלמני, סמוך לגנבתה קנויה לך. לא מזמן ההפקדה. מה היא בעיניי בין שתי התירוצים? היא כבעיניי קושי עוד הרב זעירה. שהוא שאל מה עם הגזעות והבלדות, לפי כן אמרה שנייה, זה לא קשה בכלל. הנה מדקה מבאגם, שגנב גנב אותה מהאגם. במקרה כזה, סמוך לגנבתה, אי אפשר היה לקנות, כי הייתה באגם. ממילא היא לא תהיה שייכת לשומר. וממילא הוא גם לא יזכה בכפל, וזה יהיה שייך לבעלים, למרות שהשומר ישלם. עד כאן, דף למד ג'.